שלום לכולם, מה נשמע? מה קורה? והיום אנחנו נלמד איך להכין זיקוקים. אתם רואים? זה היה בקריפר, זה היה קריפפסטה. קריפר. אוקיי, אז מה שאנחנו צריכים זה שיהיה לכם קראפטינג טייבל. לא כל כך קשה, אתם לוקחים ככה, אתם לוקחים 4 ואתם טוב, אני לא יכולה לעשות את זה בקריאטיב, אז אני פשוט אעבור גיימוד ואני אראה לכם. אתם יודעים מה? לא משנה, לא נורא. הנה, אוקיי, אנחנו צריכים דיימונד. שמנו פה דיימונד. רגע, שכחתי. לקחת ראש, כדי ש... זה לא משנה איזה ראש, זה תמיד יצא קריפר, ראש קריפר. אז אנחנו שמים את הראש פה, את הצבע פה, איזה צבע שאתם רוצים, אתם יכולים, אנחנו בחרנו בכחול. דרך אגב, היהלומים, מה שיתנו לזה את השובל שלו, כאילו שיהיה את הנצנות הזה שהוא טס. אז אחרי זה, רגע, עצור שנייה, אתם שמים את העיגול הזה שקיבלתם, את הנייר באבק שריפה, ויש לכם את הזיקוק. כדי להפעיל אותו אתם פשוט לוחצים מפתח ימני, וזהו. תראו זה יפה, תראו זה יפה, תראו. ושלום לכולם. מה נשמע? מה קורה? אנחנו היום בפרק של מדריכי בנייה. אז נתחיל עם המכונה הסופר מגניבה הזאת. בואו נגיד לכם, חברי הטוב, בוא תשים פה חזיר שנייה. אני אשים, אתה יודע מה? לא רוצה, בא לי לשים משהו הרבה יותר טוב. יאללה. וולפי, תמות. הוא וולף, והוא ירד בכל אלה, אחד אחרי השני, ונכנס לתוך בור לבה. מסכן, הוא לא מתעסק עם האנשים הלא נכונים. שזה איתנו. אוקיי, אז ככה. כדי לבנות את המכונה צריך להתחיל עם... צריך לעשות 4 עמודים באיזה גובה שאתם רוצים, רק חשוב שהוא יהיה דו ספרתי, כאילו לא דו ספרתי, זוגי. אתם בונים 4 עמודים, תראו, רגע, ככה, וזה זיקוקים שאולי נראה היום, זה זיקוקים קצת שונים. רגע, זיו, תראה להם שוב שנייה. אלה זיקוקים שהראינו לכם איך להכין בפרק הקודם, אבל הם פשוט יותר מסובכים. כן, אלה הם ממש... רגע, זיו, לא צריך את העמוד הזה. איזה עמוד? את זה. נכון. רגע, הנה, ועוד עמוד אחד אחרון פה. נכון. אז ככה, יש לכם את זה. בינתיים, כדי שלא תהיה שריפה, תחררו כמה שאתם יכולים ושימו את הבזלת. אבל צריך לרדת 2 שורות. כן, כדי שלא יהיה לכם שריפה. הנה, עכשיו אנחנו נמלא את זה. רגע. חשוב מאוד שלא יהיה שריפה, אחרת זה שורף את כל המכונה וכל... אתם כמובן יכולים לעשות גם בור, כאילו שאתם נופלים מהעולם. כן, במקום לבה אפשר גם בור. כן, זה יחסוך לכם את כל הזמן הזה. דבר ראשון שעושים, חופרים פה בור. בואו נראה לכם קודם כל בלי הלבה, עם הלבה. הנה, עכשיו תראו. אתם סופרים... זיו! אתם סופרים 2 ושמים בשלישי כל פעם. זיו, לא פה. אתם סופרים, כן, הנה, שם. סופרים 2, שמים בשלישי. שם מהצד השני. לא, פה. אתם סופרים 2, שמים בשלישי. זיו, פה, איפה ששמתי. לא פה. מה אני עושה? אוקיי. תעשה את זה אתה. אני לא אוהבת אחי. ואתם שמים אחד מתחתם כל פעם. וככה אתם ממשיכים עד הסוף, סופרים 2, שמים בשלישי. זיו, אתה שמת אלה? 2, שמים בשלישי. יופי.
ככה, עכשיו אתם שמים מתחתיהם. זו מכונה לא כל כך פשוטה כמו שהיא נראית. יש כאן, כמו שאתם רואים, מעגלי רדסטון לכל אחד מהם. זה לא כל כך פשוט לבוא וללחוץ פה, כי אז לא יקרה כלום. זה בעצם מתחבר לזה. זה משדר רדסטון לזה, וזה לא יכול להפעיל את זה, כי זה כבר יותר מאחד. אז ככה. אין רואים. לא קורה כלום. אוקיי, אז ככה. אתם צריכים, בואו נראה כמו שעשינו פה. רדסטון. כן. עכשיו אתם לוקחים ככה נשפה לך. רדסטון, שכפלתי לך. אני לא צריך. רדסטון וזהו. אז ככה. אתם באים לפה, שמים על זה. כן, הנה. לא, זה לא ככה. הנה מכאן. נכון. כאן. לא, רגע. לא, זיו, תחורר את זה. עכשיו, חורר. אוקיי, שנייה, מה זה? אין לנו בעיה. הנה, מכאן. אז ככה. אתם באים לפה. לא, הנה. הבנתי מה הבעיה. אתם מחוררים את זה שמתחתיו. שמים כאן אחד. וכאן אחד. עכשיו אתם מעבירים ככה. לא זיו, לא לפה. יופי. שים פה. שים פה אחד. יופי. הנה, שנייה. לא. רגע, זה צריך להיות יותר גדול. אתם מעבירים את זה ככה. היום יהיה גם בונוס, נראה לכם מעגל חשמלי. שיעשה לכם תמיד יום ותמיד שלא ירד גשם אף פעם. הנה, אם אתם רוצים תסתכלו בצד עכשיו. הקרדיט הוא בשבילי, כי אני הכנתי אותו. גם לי יש כזה בעולם, הוא סתם יעתיק ממני, אבל תזרמו. לא נכון. אוקיי, אז ככה. זוז מפה. תעשה לעצמך. לא רוצה לעשות לעצמי. הנה. אז ככה אפשר לחסום את זה בכל דרך, זה ממש לא משנה. זיו, תעשה בינתיים פה, אני אעשה פה. תגיד לי אם יש לך בעיה. זה שזה החלק שאני לא טוב פה. זה לא טוב בשום חלק מזה, אני אמצאת את המכונה. רגע. כן, פה. גם לא משנה ממש כמה בלוקים אתם עושים, זה פשוט צריך להגיע לפה. הנה. פה. ועכשיו זה גם יעבוד. בואו נדגים לכם בינתיים את הראשון שהוא אמור לעבוד כבר, ונזרוק עליו משהו. רגע. שנייה. זיו, תלחץ עוד פעם. רגע. נכון? שנייה. כן, תלחץ. יש לך נו, הנה. יש טעות. הנה. עכשיו תלחץ. נו, תלחץ. אין לי כוח, לא, אני עכשיו עובד על שלי. הנה, תראו. הנה, זה גם, זה לחץ כבר בגלל שתיקנתי את זה. רגע, תראו. אני עומד פה, וזה דחף אותי. ראיתם? זה דחף אותי לפה. ואותו דבר פה שגם זה עובד. תראו. הנה, דחף אותי. עכשיו, כל איפה שתעשו לו מסלול רדסטון יעבוד, אתם יודעים, זה פשוט. הנה. לא נשתלט, זה שלי. לא משתלט, זה. עד שהצלחתי. הנה גם זה עובד. אני אעשה את האחרון. רגע. לא, זיו, לפה. זיו. לפה, זיו. סתם מדי פה. תמשיך את זה. אני לא יכול להגיד לאחרון. רק כדי האחרון.
זיו, שנייה, אל תדליק. זיו, אוקיי, זה עובד. אל תדליק. האחרון לא עובד, שנייה. כן עובד. הוא לא דחף אותי. את ווילפרי. הוא לא דחף את ווילפרי. הנה, אני רק צריך... זיו, די. אני יודעת. אבל הוא עכשיו עובד. לא, אבל תראה, שנייה. אל תעשה פה כלום. רגע, הנה, עכשיו הוא יעבוד. עכשיו תראו את המכונה בפעולה, שים חזיר, או מה שאתה רוצה. הנה, הנה, שם... יפה. וואלה, הייתם מזלופים אנחנו, במיוחד אני. מקווה שנהלתם. רגע, רק לבונוס שזה רוצה להראות לכם. תפתח. אוקיי. אתם מסמנים קומנט בלוק, כופים את הרגליים איך מסמנים, רואים סלאש, תראו, סלאש, גיב, את השם שלכם. רגע, גיב, את השם שלכם, מיינקראפט, קוד, הנה, מיינקראפט, נקודותיים, סימנתי לך. מה, שנייה, תראו, זה זמני, אבל תראו, כדי לכתוב קומן בלוק זה ככה, C-O-M-M-A-N-D, אבל בינתיים אתם יכולים ללחוץ על... איך קוראים לכפתור הזה? איזה כפתור? זה שנותן את הפקודות כבר... טאב. אתם לוחצים על טאב, ואז זה כבר משלים לכם, אתם לוחצים, ראיתם עכשיו יש לי 2 בגלל שזימנתי, אז הנה, תראו. עכשיו, זה המעגל החשמלי. רגע, זיו, אני שנייה מחבר אותו כדי להראות. אני מעביר אותו לבחוץ. בוא נעביר אותו לבחוץ. שנייה, אז אני רק אדליק אותו. תכף נראה לכם גם איך להדליק אותו, אני פשוט צריך לעשות את זה מהר. אוקיי, איפה אתה? תראו, אתם שמים קומן בלוק אחד, ואליו מחברים. זיו, בוא נעשה את זה בשיטה הפשוטה יותר, רגע. שנייה, זיו, אל תעשה עדיין. טוב, תבנה פה את זה, אני בינתיים מחבר את זה עם זה. שנייה. הנה, נשים את זה פה. אתם מחברים אליו, אתם יוצרים את המעגל הזה, חשוב מאוד לשמור על הכיוונים. נגיד אתם מתחילים מהרצטון הזה, אז זה צריך להיות אליו, זה צריך להיות אליו, זה צריך להיות אליו, זה צריך להיות אליו. ככה, רק ככה זה יעבוד. הנה, עכשיו הפקודות שאתם שמים בהם, כאן אתם כותבים time set. אני כבר כתבתי את ה... אוקיי, ככה, תסתכלו, אתם יכולים לעצור את הסרטון. וכאן אתם כותבים ווידר קלר, אתם יכולים לעצור את ווידר הסרטון. קליר. אותו דבר, אתם יכולים לעצור את הסרטון עוד פעם. והנה, עכשיו כדי להפעיל, בואו נראה לכם, זה דורש קצת מיומנות. אתם לוקחים לבר ואתם שמים אותה ומיד... ולוחצים... לא, זיו, עם לבר זה לא כל כך עובד, עדיף לעשות את זה עם... לא, זיו, הנה. בבקשה. חייבים לעשות את זה במהירות. השיטה היותר קלה, תראו רגע, זה לעשות את זה, תראו, שמים לפיד ואיך ששמים אותו גם מורידים אותו. ראיתם? מה זה עובד? זה היה הסרטון שלנו. מקווים שנהנתם. יאללה ביי. כן.